שלום רב לכם, עוד חודש חלף לא במהירות שיא, הכנסת חזרה והפוליטיקה גם. כמדי סוף חודש אנחנו מדרגים את הפוליטיקאים הטובים ביותר בישראל. תזכורת קצרה לשיטת הדירוג שלנו. שלושה פרשנים ואני יחד עמם בסיוע סקר של חברת פוליטיקס ובצירוף של רשימת הפוליטיקאים המושמעים ביותר בתקשורת קובעים את הדירוג הרשמי והיחיד של הפוליטיקה הישראלית. ח"כים וגם שרים. איתי באולפן, יואב קרקובסקי, עמיתי בכל ישראל, שלום. שלום. אנחנו אומרים שלום גם לתמי שיינקמן, יועצת תקשורת ויועצת אסטרטגית ותיקה ומנוסה, וחברת הפאנל הזה הרבה מאוד זמן, וכמובן אריאל סנדר, כרגיל, יושב ראש חברת הלובינג, גלעד. גבירתי, רבותיי, לפני שמתחילים לדרג, חייבים קצת להתחמם, משחק חימום, קרקובסקי, לא היית פה הרבה זמן. דרבי. אז נתחיל, אנחנו מתחילים עם מה? מהדרבי. יש דרבי מאוד מעניין שמתנהל בתקופה האחרונה סביב שולחן הממשלה. זה שני ראשי מפלגות, אחת הייתה הבטחה גדולה, לא כל כך הצליחה להיות הבטחה, אבל מצליחה אולי בממשלה. ציפי לבני מול נפתלי בנט, קרב גדול מאוד שהתכנס עכשיו סביב היריקה הזאת בפניו של חבר הכנסת אלעזר שטרן שיש לגנות אותה, אבל עושה רושם ששני הצדדים ניסו לעשות מהעניין הזה הון פוליטי. הקרב ביניהם משרת את שניהם, שניהם מצליחים להתאפס בציבור שלהם, שיש להם על מה להילחם, אחת על מסע ומתן מול הכיפות הסרוגות, והשני נגד כל מה שציפי לבני מייצגת, שניהם עושים על כך הון פוליטי ונאבקים בקרב, קרב רחוב. מבחינתי דווקא זה לא הקרב האמיתי. הקרב האמיתי מתנהל בין נתניהו לליברמן. ליברמן קורא תיגר מאוד מאוד חזק לפני הבחירות לרשויות המקומיות על נתניהו, ומפסיד בגדול, ועכשיו השישה בנובמבר הופך להיות לתאריך מאוד מאוד משמעותי. האם תהיה התנתקות כתוצאה מהעובדה שליברמן ימשיך את ההתנהלות הפוליטית שלו, או שהוא מפסיד הגדול גם בבית המשפטי וגם בהיבט הפוליטי. השאלה היא שאם הוא יוצא נקי בבית המשפט, הוא חוזר להיות שר החוץ, ואז אתה יודע, את ההתנתקויות האלה והעלבויות בסוף ישכחו אותם, שאתה שר החוץ... זאת עמדה מאוד נוחה לסלוח ממנה. בדיוק. סנדר. טוב, אני אקח אתכם 10,000 רגל למעלה. אצלי הדרבי מתנהל בין שני צירים. ציר לפיד בנט מול ציר ליברמן ודרעי. את ציר לבני, ציר בנט בנט ולפיד, אנחנו מכירים, מתנהלת מלחמה על ההגמוניה של הפוליטיקה הישראלית. יאיר לפיד ונפתלי בנט יודעים אחד לשני לתת את הקונטרה במערכות הציבוריות ולקחת את סדר היום אליהם. רק אל תגיד לי פוליטיקה ישנה מול פוליטיקה חדשה, רק אל תגיד את זה. עזוב עכשיו את שנות ה-90 ושנות ה-2000. היום ליברמן צריך את הקונטרה. הוא הבין שהקונטרה שלו זה אריה דרי, כדי למשוך את ההגמוניה הציבורית אליו, הוא חייב את דרי למשחק הזה, כי רק על ידי זה הוא ימשוך את כל המערכת אליו. אז אתה בעצם לא קונה את כל המערכת. צריך לזכור שבין דרי לליברמן גם כן התגלו הרבה מאוד יריבויות סביב הכישלון גם בירושלים. שטובות לשניהם. והוא מדבר על 2,000 מעלה, ובסופו של דבר 2,000 מעלה זה ביבי נתניהו. והנה אתם הולכים אותי על 2,000 מעלה. והנה מי נתניהו, גמיות הרבותיי, זה הדרבי שלי. נתניהו מול נפתלי בנט, השניים האלה מתנגחים על הימין. ראינו את נפתלי בנט בשבועות האחרונים הולך ימינה מאוד בצורה חריפה, אפילו חסרת אחריות יש שיאמרו, ונתניהו מושך שמאלה למרכז. כמה נוח ונעים להיות אריק שרון כאשר הקונצנזוס הציבורי אומר שאתה האיש הרגוע, השקול והסבא המחבק של הפוליטיקה הישראלית. המבוגר האחראי שכולם מחפשים. המבוגר האחראי, כולם אוהבים את זה. יאללה, גול עצמי, בואו נתקדם. תמי. גול עצמי, לטעמי, אריה דרי חד משמעית. הוא הפסיד כמעט בכל פרמטר אפשרי. גם מבית מול, לדעתי, המאבק כביכול השקט שלו מול אלי ישי. הוא מפסיד במאבק הזה. וגם כמובן כלפי חוץ עם כל ההצהרות המאוד מאוד גדולות, איכשהו, אני חושבת שהוא היה צריך להביא שני הישגים מאוד מאוד מהירים כתוצאה מהבחירה שלו ואחרי מותו של מרן. אחד זה כמובן לנצח מאוד בבחירות לרשויות המקומיות ולמצוא את הדרך לממשלה. ולדעתי הוא עשה את זה עם החיבור הלא נכון. אי אפשר להאשים את אריה דרעי, מרקוי בנסיגה. בבקשה. טוב, סנדר. אצלי גול עצמי, קרמל שמה הכהן. קרמל שמה הכהן, ולא על זה שהוא הפסיד לישראל זינגר ברמת גן, אלא על הדרך של להסתכסך עם כל צמרת הליכוד, שקרמל שמה הוא מותג פוליטי פרלמנטרי עולה בקדנציה האחרונה שלו, הופך את ה3-4 חודשים של ההתמודדות שלו ברמת גן לזירת דמים בתוך הליכוד, כשהוא יודע
שיכול להיות מאוד שהוא נכנס לפה חזרה. ויכול להיות שהוא יהיה אם תרצה, ה-12 של ליברמן בסיעת ישראל ביתנו. אז אני לא בטוח שזה לגמרי גול עצמי, אולי דווקא מחשבה אסטרטגית קדימה. אגב, צריך לשאול את עצמנו, מי תמך בכרמל שם ברמת גן? לא הליכוד. לא, אהרונוביץ'. ישראל ביתנו, רשמי, דואץ מטעם ישראל ביתנו. אוקיי, יואבי. ומכאן לראש ישראל ביתנו, שהוא מפקיע הגול העצמי, תראו בכמה זירות האיש פתח קרבות ולמעשה הפסיד אותם. ירושלים בראש ובראשונה, איך בן אדם מהמר על סוס מפסיד ועוד בן אדם שמבין בכדורגל ומבין בטוטו? אני לא מבין את זה. אני עדיין לא הבנתי מה הניע כל כך חזק את ליברמן להמר על הסוס בירושלים, ויותר מזה. זה לא רק העניין של משה לאון. נתניהו אמר לו מלכתחילה, אני לא הולך איתך למהלך הזה. ובכל זאת הוא הלך ונכנס לאימות עם נתניהו, גם בנושא הזה, גם בנושא ישראל היום. עושה רושם שליברמן מגיע ל-6 בנובמבר, עליו את דיברת, בעמדה מאוד חלושה. הוא לא הפסיד רק בירושלים, הוא הפסיד גם במקומות נוספים, כמו נצרת עילית, ששם זה אפילו היה צפוי, כן. אפילו ברמת גן. ליברמן איבד הרבה מאוד מהכוח, ואולי הקסם פג. אולי, יואב, מוקדם. אני חושב שמוקדם להספיד את ליברמן. זה נכון, הכל תלוי במשפט שלו. הוא פוליטיקאי כל כך מנוסה, והאיש גם חכם מאוד. יודע לספוג, לשתוק, לרדת ולעלות מהר בחזרה. וצריך לזכור גם שהוא יודע, הוא חכם מאוד, כי הוא לא סתם משך למרכז של הליכוד, הוא יודע מה הוא רוצה לעשות. אני הולך עכשיו לגול העצמי שלי, וזה נפתלי בנט בעיניי, גבירותיי ורבותיי. נפתלי בנט שבא בתור האח, המחבק, הפוליטיקאי החדש. מה קרה לך, אחינו נפתלי, בשבועיים האחרונים? מה גרם לך להראות את עצמך עוד פעם כימני הזוי, כימין קיצוני, שלא שולט על שום דבר ורק על האינטרסים הפוליטיים? בסופו, סיודי. בסופו של דבר. ואז ישימו אותך ששוב פעם התקשורת היא שמאלנית. יכול להיות, אבל צריך לזכור שבפוליטיקה הישראלית, הזמן מדף של מפלגות ימין ממשיות, קיצוניות, קשות, שלא חושבות על האינטרס הלאומי, קצר מאוד. צריך להיזהר עם זה. אנחנו מבינים מי זה נפתלי בנט עדיין. תזכרו מה אני אמרתם. לא מבינים, לא לומדים את האיש, ובפוליטיקה, אתה יודע, הזמנים קצרים. סנדר, אתה תהיה עם כובש השער, תהיה הראשון. אז אני אחזור למה שדיברנו על איווט ליברמן. אצלי כובש השער זה ניר ברקת. אז הוא לא חבר כנסת והוא לא שר, אבל מי ששם על ספסל העונשין את שני הפוליטיקאים הכי משושפים במערכת הפוליטית, את אריה דרי ואת ליברמן, בצורה כזאת, בניצחון כזה בירושלים... נתן להם לרוץ ולהזיע כל כך הרבה. חד וחלק. נכון? זה אחד כזה, אחד כזה ראוי שהוא יכובש השער, ואתם זוכרים את מה שפעם התעסקנו, שחקן הספסל, כן. שהיה לנו פעם כזה הגדרה. אז הוא שחקן ספסל, שימו עין על האיש הזה, כי אנחנו נגיע אליו בעוד כמה שנים בזירה הלאומית, על ראש ממשלה. ועדיין הביקורת עליו כראש עיר, צריך לומר, עדיין קשה מאוד, לא כזה. אני לא מסכימה עם זה בכלל. הזמן שלנו מתקצר, יואבי, בבקשה. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לכובש השער. כובש את השער שלי, אפשר להגיד שהיא כבשה בדרדלה, קוראים לה שלי יחימוביץ, שהיא עדיין שומרת על מעמדה, כנראה כמי שתנצח בהתמודדות שלה על ראשות מפלגת העבודה, כך זה נתפס, כך זה נראה, למרות שהמאבק... למרות שהמאבק הזה הולך להיות צמוד. אבל גם אם את כובשת שער, תהי קצת יותר צנועה, עזבי את הפייסבוק, אל תגידי, אל תטיפי לי יאיר לפיד לעזוב את הפייסבוק, כי לעשות את המהלך של להציר משהו על סמים קלים, אחרי זה להתאפס בקלונך, ואז לרוץ ולכתוב בפייסבוק שרק את אומרת את האמת, שלי, נא להתאפס ולחזור לצניעות מסוימת. אוקיי, יואב, תודה רבה, תמי. כובשת השער שלי, ציפי לבני. כולם שאלו, איפה ציפי לבני? מה הייתה? הנה ציפי לבני. היא חזרה ובגדול נפתלי בנט אכן עשה לה את העבודה הנפלא, והם השתמשו, או היא כסמן ימני הפכה להיות מאוד משפיעה. אין לי מה להוסיף הרבה על כובש השער שלי. סנדר, אני מסכים איתך בעניין ניר ברקת, ראש עיריית ירושלים, קדנציה ראשונה, קדנציה שנייה עכשיו, הוא ניצח את הפוליטיקאים הגדולים, הוא ניצח את החרדים, רבותיי, והוא פילג את החרדים. כשאתה מצליח לפלג את האוכלוסייה הזאת, את הפוליטיקאים האלה, שפו. פעם שנייה שהוא עשה. פעם שנייה. גם בפעם הקודמת. אורייט, סיימנו לשחק. התחממתם, הכל בסדר. הנה עכשיו מגיע הדירוג הרציני. ממשיכים עכשיו אל הדירוג. כידוע לכם, פוליטיקאים שלא מדברים ולא רואים אותם ולא שומעים אותם, זה לא שווה שום דבר. ולכן, אנחנו מתחילים עכשיו עם חברי הכנסת, שלושת חברי הכנסת המושמעים ביותר בפוליטיקה הישראלית לחודש אוקטובר. מני אברהמי מחברת יפעת, אנחנו איתך. שלום עטילה וצוות הפרשנים, ונעבור לדירוג חברי הכנסת.
אוקיי, ועכשיו בואו נלך אליכם, הציבור, הצופים, הסקר שלנו, באמצעות חברת פאנלס פוליטיקס, מביא את התוצאות. מי אתם חושבים שהפוליטיקאים הטובים ביותר בישראל, הח"כים עכשיו? בואו נראה, מנחם נזר כמובן. בבקשה. שלום לאטילה ולצוות הפרשנים באולפן. אם כן, להלן דירוג חברי הכנסת המצטיינים של הסקר שלנו לתוכנית המשחק המרכזי לחודש הנוכחי, ונציג את שלושת חברי הכנסת שנמצאים במקומות הראשונים לחודש זה. התוצאות שלכם, גבירותיי ורבותיי, הסקר של הציבור, אורלי לוי. וואו, פעם שנייה ברציפות אני חושב. ומי אמר שצריך להחליף את העם? תכף תראה גם למה. בבקשה, הדירוג של יואב קרקובסקי. אז אנחנו מתחילים עם הדירוג שלי. עדי קול, אני חושב שהיא בלטה דווקא שלא בטובתה. העובדה שהיא הלכה נגד הסיעה הדוגמטית וראש המפלגה הדוגמטי יאיר לפיד, והעיזה להצביע נגד, ומאז ועד היום, זה היה באוגוסט, היא עדיין בעונש, למרות שאמרו שהוא יקוצר, הבחורה עדיין לא חברה באף אחד מהוועדות, לא מצביעה. לא מצביעה עד היום. שערוריה, ולכן עדי קול מבחינתי מקבלת ציון על כך שהיא פרלמנטרית. על אומץ. כן, היא פרלמנטרית בסיעה שלא יודעת מה זה הפרלמנט. אז זאת עדי קול. במקום השני, יעקב ליצמן. זוכר אותו? בטח. האיש שהצליח... הראש הסנדר, אני חושב. כן, האיש שהצליח להערים על אביגדור ליברמן ומשה לאון. אמר להם דבר אחד, דחף את חיים אפשטיין להתמודד על רשות עיריית ירושלים, וכך בעצם ברח מההבטחה שלו לתמוך במשה לאון, ואחר כך הוא גם הסביר, והסביר נכון, מי שהקים את ממשלת נתניהו ללא חרדים, זה היה משה לאון, היה בצוות המסע ומתן, מצפה שאנחנו החרדים נתמוך בו לרשות עיריית ירושלים? כל הכבוד ליעקב ליצמן, פוליטיקאי נאמבר וואן, ומי שהיא באמת חברת הכנסת הבולטת מבחינתי, אורלי לוי אבקסיס, חברת הכנסת החברתית ביותר, הכתובת לציבור שצריך עזרה, והציבור צריך עזרה מול רשויות החוק והביטוח הלאומי ומקומות נוספים. כל הכבוד, אורלי לוי אבקסיס, בקדנציה שנייה, מרשימה. כל מה שאביה לא עשה, היא עושה. היא גם אביה עשה, אבל היא עושה יותר. בבקשה, תמי, הדירוג שלך. תודה, יואב. הדירוג שלי קצת שונה. מקום שלישי מבחינתי זה אבה גלאון. בשקט בשקט היא מבססת את מעמדה באמת בתחום המדיני כנציגה של השמאל, שיותר ויותר, לפחות לפי הסקרים, מקבלת הערכה והוקרה. תמי, לא משנה על מה? היא מכפילה את הכוח של מרץ. והיא מכפילה את כוחה של מרץ. וברמה המוניציפלית היא מביאה... היא מתחילה לאיים על מפלגת העבודה. והיא בפירוש מאיימת על הגברת שלי. גם על יש עתיד, אני חושב. מקום שני, לטעמי, אני לא מבינה איך הוא לא מגיע כל פעם לשולחן הזה, צחי הנגבי. צחי הנגבי, האיש שעומד ליד ראש הממשלה מצד אחד, אבל נמצא שם בכל צומת עיקרית מדינית, ובעצם נותן מענה למה בסופו של דבר בנימין נתניהו... הדובר ההוד ביותר של נתניהו, אולי אפילו יותר מנתניהו עצמו שהוא לא מדבר. ואצלי במקום הראשון, אלי ישי, שתיקתו מדברת יותר חזק מכל דבר שקר. שתיקתו מדברת, כולם מדברים על אלי ישי ואלי ישי לא מדבר. יפה מאוד, אלי ישי כנראה, יש שם סיפור גדול בשבועות והחודשים הקרובים. יש שם עמדת המתנה לקראת. תודה רבה תמי, סנדר. שלושה, אני אעשה לך את זה מאוד מהר. אחד, זבולון קלפה, מספר 3 אצלי. חבר כנסת חדש ממפוני גוש קטיף הגיע, פתאום הפך להיות היחיד כחבר כנסת מתוך הקיבוצים, מייצג את כל הקיבוצים, את כל הבעיות שלהם, כקיבוצניק כביכול. גם את השמאלנים? הכל. הפך להיות הפה שלהם, עושה את זה בצורה יוצאת מן הכלל. אתה תמיד מגיע אותי בעיתון שלך את חברי הכנסת. תשמע, מגיע לו. השני אצלי זה בוז'י הרצוג. דווקא בגלל המהלך שלו מול שלי יחימוביץ', אם היו שואלים את הפאנל הזה לפני 3 חודשים או חודשיים, מה הסיכוי שלו להגיע בכלל לעמדה של ראש בראש מול שלי יחימוביץ', אני לא חושב שמישהו היה נותן יותר. עבור המהלך הזה שלו, שהוא לא טריוויאלי, אני נותן לו את הציון הזה. והאחרון, להבדיל ממך,
אריה דרי. אריה דרי בתוך 10 חודשים, תראו איפה אריה דרי היום, 10 חודשים אחורה, השתלטות על כל נכסי מפלגת ש"ס. זה כושל. ציבורית. זה לא משנה. אמרנו מקודם ליברמן שהוא יודע לצלול למטה. כושל ויש לו גב. לא רק גב, הנכסים, כל הנכסים של ש"ס, כרגע אצלו. זה נכון שכולם בנקודת המתנה. דווקא אליו אומרים ששר חינו. נכון להיום, מבחינתי, הוא מקבל על זה ציון. יפה מאוד. תודה רבה לכם, גבירתי ורבותיי. והנה הדירוג שלי, מקום שלישי, חבר הכנסת יצחק הרצוג. בין היתר, בגלל שמשהו טוב עבר על הרצוג, אנחנו אוהבים לצחוק עליו שאין לו עמוד שדרה, והוא זוכר לממשלה. בחודשים האחרונים שלי יחימוביץ', הרצוג מגדל איזושהי אישיות. הוא טוב בקמפיינים. הוא טוב בקמפיינים, וזה מוציא ממנו גם הרבה מאוד ככה... שמעת את הסיסמה שלו? אנחנו ננצח? מה זה? זה מוציא ממנו אלימות מסוימת, שהיא טובה לו. לא, מבחינתו הוא מתפקד טוב בקמפיין, אני לא נותן ציון לסיסמה. אוקיי, מקום שני שלי, חברת הכנסת תמר זנדברג, חדשה. שימו לב, היא לא היחידה שהיא חדשה, אבל אם אתם מסתכלים במפלגת העבודה, נגיד, חברת הכנסת סתיו, או שפיר, אין, יש על השוות. תמר זנדברג בולטת, היא קדנציה ראשונה כאן, היא כבר מובילה שני חוקים, חוק האבות, שהאבות יוכלו לצאת לחופשה, וגם חוק הקנאביס, היא בולטת, היא מדברת, היא רהוטה, כל הכבוד לה, והמפלגה שלה גם צומחת ורואים את זה בסקרים. ובמקום הראשון שלי, לא יודע להגיד לכם, אבל אני רואה איך הוא עושה את זה כל פעם מחדש, ואנחנו נופלים בפח. יריב לוין, יושב ראש הקואליציה. כל פעם שהוא מזיז איזושהי הצעת חוק, אנחנו, התקשורת, נופלים על הפנים ואוכלים מכפות הידיים שלו. רק על זה... אבל בתפקידו... רק על זה... בתפקידו כראש קואליציה, הוא נופל, הוא לא למד מזאב אלקין. אף שיעור... סנדר יגיד לך שאתה טועה. הוא נופל בלא מעט הצבעות. זאב אלקין ידע לנהל קואליציה. שתי דמויות שונות לגמרי. וכל אחד מנצח את הדבר שלו. רבותיי, שימו לב, השקלול, התוצאות הסופיות כפי שהן מתבררות, עם הסקר והפרשנים וכולם ביחד, בואו נראה מי נמצא אצלנו במקום השלישי. יחימוביץ', שלי יחימוביץ' במקום השלישי. במקום השני, חבר הכנסת יצחק הרצוג, וזה מרתק, כי הם ראש בראש. ראש בראש, הם ראש בראש. עליה בשתי עשירים. הוא במקום הראשון, לוי אבקסיס, אי אפשר להתבלבל. גם הציבור וגם הפרשנים קבעו. חברת הכנסת לוי אבקסיס, במקום הראשון של חודש אוקטובר, ועכשיו הולכים לדרג את השרים, וממשיכים. אוקיי, הזמן שלנו מתקצר, ולכן אנחנו עוברים עכשיו לדרג את השרים. קודם כל, בואו נראה מי היה הכי מושמע. חוזרים אליך, מני אברהמי. נעבור לדירוג השרים. אוקיי, ראיתם את המושמעים ביותר לשרים, עכשיו בואו נראה מה אתם חושבים בבית, מי הם השרים הטובים ביותר במדינת ישראל, כפי שאתם קבעתם בסקר של פאנלס פוליטיקס. מנחם נזר, חוזרים אליך. כעת נציג את הדירוג של השרים המצטיינים בסקר של המשחק המרכזי לחודש זה. שלושת השרים שהגיעו למקומות הראשונים על פי הציבור הישראלי בחודש הנוכחי. עושה רושם שאי אפשר לטעות בתפקיד הזה. אם אתה שר ביטחון, אתה במקום הראשון. אם אתה שר ביטחון ולא קוראים לך אהוד ברק. אני אמרתי לכם את זה בתוכנית הקודמת, אני חושב, לפני חודש. אהוד ברק היה תמיד למעלה, אני מזכיר לכולן. היה בצמרת, כן. אוקיי, סנדר, השלישייה שלך. יאללה. מקום שלישי אצלי, גדעון סער, מבחינתי בשקט וללא תהודה מאוד גדולה. בחצי שנה האחרונה לא כל כך שמענו את גדעון. המוניציפלי מבחינתי, הוא למד אותו, הוא הכין את המערכת המוניציפלית, נכנס בה, הביא קמפיין שלפי דעתי הוא יפה. אי אפשר להאשים את הציבור, בסדר? אי אפשר להאשים מבחינתי, דמוקרטיה היא חובה גם, לא רק זכות. ומבחינתי זה אשמה שלנו, גדעון ניהל את זה בצורה יפה מאוד. מקום שני. מקום שלי, נפתלי בנט. השר בנט הגיע, אנחנו עדיין דיברנו על זה מקודם, לא למדנו אותו, אבל רק בשבועיים האחרונים, גם ההתבטאות שלו על טבע. שהיא קצת שונה מכל ההתבטאויות. היא הייתה חכמה מאוד, אני חושב שזו הייתה התבטאות חכמה ונבונה מאוד. נכון, גם חוק צוהר שעבר רק השבוע, וזה עוד מהלך שלו בדרך, גם ההתייחסות שלו לנושא של האסירים, מבחינתי הוא התחיל לבלוט החוצה, אולי משהו חדש מתחיל, נראה.
הראשון, בנימין נתניהו. ואני נותן לו את זה על דבר אחד, על חוסר המעורבות שלו בירושלים. על זה שהוא יודע להסתכל למטה ולא להתערב. תסתכלו איפה ביבי היה מאז שהוא היה קינג ביבי, דרך התוצאות של הבחירות, ואיך הוא הולך חזרה להתנהל בה למעלה. אין לו אלטרנטיבה, אין מה לעשות. תמי שיינקמן. טוב, אז עם נפתלי אני מסכימה איתך, אבל אצלי הוא במקום השלישי. במקום השני, בוגי יעלון. מבחינתי הוא מצליח גם לטרפד את יאיר לפיד כשר אוצר, גם להראות מנהיגות וגם לבסס את מעמדו חזק מאוד בליכוד. ובמקום הראשון אני מסכימה לחלוטין, בנימין נתניהו מצליח לטרפד את יאיר לפיד לחלוטין למטה, נלחם באמריקאים ומתמסר לאמריקאים, ומביא את האג'נדה המדינית ויוצר תהילה סביבו שאין לו מחליף. תמי, רק נזכיר שוב, במקום השלישי את הצבת את נפתלי בנט, נכון? נכון מאוד. היית מאוד מהירה וזה, שמעת בעצתי, לבקשתי, אז נזכיר. בנט, יעלון. בנט, יעלון וביבי נתניהו. יואבי. אז אנחנו הולכים עכשיו אל הדירוג שלי, גדעון סער במקום השלישי. לא רק הדברים שאתה אמרת על המוניציפלי, הוא למעשה הבלם בפני הצעות החוק של הימין. למעשה הוא נכנס לנעליו הגדולות של דן מרידור בוועדת השרים לענייני חקיקה. ובני בגין. ובני בגין, ובכך הוא גם מצליח לתפוס קרבה לראש הממשלה בנימין נתניהו, גדעון סער במקום השלישי. יש איזה משהו מאוד מעניין, שימו לב רבותיי, על... בצמרת של הליכוד פתאום כולם מגנים על בית המשפט העליון ועל נכון, שלטון החוק. זה מעניין זה אגב, מאוד. זה אפיין גם את הקדנציה הקודמת? לא נכון. נתניהו... נתניהו הבלם... נתן להם להשתולל, יואב. לא, הם, אבל הוא בלם בסוף, ברגע האחרון הוא בלם את הצעות החוק האלה לפני שהגיעו. אבל עכשיו... שקוראים לציפי לבני? הוא עושה את זה הרבה יותר מהר הפעם. טוב, משה בוגי יעלון במקום השני, בשקט, הוא מצליח להתבסס כמר ביטחון, ואני חושב שהעובדה שהוא שותק ולא מתראיין, משרתת אותו לטובה. ולא רק כמר ביטחון, הוא מתבסס כאולי אלטרנטיבה עתידית. עוד רחוק, עוד רחוק. ואני אגיד דבר נוסף, הוא גם עושה איזה שהם שינויים בתוך תקציב הביטחון, אני חושב שצריך לעקוב אחרי מה שעושה משה בוגי יעלון. ובמקום הראשון, ראש הממשלה, בנימין נתניהו, אני חושב שיש בזה הסכמה מלאה, לא רק בענייני ירושלים, גם העובדה שהוא עשה בית ספר פוליטי, הוא עושה את זה גם לליברמן, אבל הוא עושה את זה גם בתוך מפלגתו שלו. הוא מצליח למעשה, למרות חולשתו היחסית, והרמת המעורבות שלו במה שנעשה בליכוד גבוהה, הוא יודע מה קורה לצורך העניין בזרנוג העילית, הוא יודע הכל, הוא פועל על פי המידתיות שהוא בוחר בה, ואם הוא בחר לא להתעסק בירושלים, אוקיי. זה היה שיקול פוליטי ברור ושקוף. הגיל כן, עושה לו טוב כנראה. לפנם. נכון. הגיל עושה טוב לנתניהו, בוא נודע. לגמרי. מה שהוא עושה לו, מה שהוא עובר עליו טוב, אוקיי. נפגע. תודה רבה יואב, הנה הדירוג שלי, שלושת השרים שלנו, במקום השלישי, שלי כמובן. גדעון סער, שר הפנים, רק על הקמפיין המבריק והמשעשע של לכו להצביע בבחירות המקומיות, מגיע לו מקום השלישי. למה לא בחרת בדוב נבון? אתה יודע למה? כי הוא חבר אישי של דוב נבון. מקום השני, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, הכל כבר נאמר, אני לא הולך לחזור על הדברים האלה, אבל אין ספק שנתניהו שולט במערכת הפוליטית, כל מי שניבא את התרסקות הממשלה, החלפת הקואליציה, נתניהו נוח עם הקואליציה הזאת. אפילו נוח לו שבנט ולפיד רבים עם עצמם ועם ציפי לבני. הוא יודע שאם בנט עוזב, גם חצי ליכוד עוזב, הוא מעדיף את בנט בפנים. לכן אני אומר, זה טוב לו, הכל בסדר, לא קרה שום דבר, הוא במקום הראשון שלי לחודש הזה. רבותיי, ציפי לבני, אין מה לעשות. כפי שאמרה קודם תמי שיינקמן, איפה ציפי? הנה ציפי. האישה שאף אחד לא האמין שיכולה לחזור לפוליטיקה הישראלית, מנהלת את המסע ומתן על עתידנו, ומה לעשות? היא רלוונטית מתמיד. גם בנושא של חוק ושלטון, ושלטון החוק ובית המשפט העליון, גם בנושאים המדיניים, וגם יש לה השפעה מדהימה על נתניהו בעניין הזה. מסכימים? נתניהו נמשך... נתניהו נמשך לדומי אהוד ברק, והיא מבחינת הממשלה הנוכחית ממלאת את מקומו של אהוד ברק, והוא נמשך לכיוון הזה. אני חושב שקצת יותר טוב, משום שהיא יותר אקטיביסטית בנושא של בית המשפט, וזה לי חשוב כאזרח במדינה הזאת. אבל יש לה תאריך תפוגה וצריך לזכור. אוקיי, לכולם יש פה תאריך תפוגה, אתה יודע את זה. פוליטיקה, אבל היא שמה לעצמה. אוקיי, שימו לב, שקלו לתוצאות הסופיות, מקום שלישי, גדעון סער. מקום שני, משה יעלון, ובמקום ראשון, כמובן, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שלושת שרי הליכוד הבכירים והבולטים, הם שמובילים את חודש אוקטובר. לא נעים לעשות מהלך כזה, אבל זה הדירוג שלי. זה הדירוג שלך, כל הכבוד לך, יואב, מה שנקרא, אמרתי לכם, אה? הייתם צריכים להקשיב ליואב. פורסם לראשונה פה. אוקיי, בואו נראה עוד פעם את המקומות הראשונים, כדי שנזכור. בנימין נתניהו בשרים, לוי אבקסיס, אורלי לוי אבקסיס כמובן, בין הח"כים,
משפט סיכום לכל אחד, נתחיל איתך סדר. בדיוק מה שעבר לי פה. איך? היא מתמודדת בנשיאות? יכול מאוד להיות, לך תדע, בבקשה, משפט סיכום. אין, אני חושב ש... אתה מבסוט. זה לא עניין של מבסוט, אני חושב שזה המפה הפוליטית ניבטת מהמסך. זה כל מה שאנחנו נגיד מעבר לזה. שימו לב שהשסניקים לא בתמונה. לא, וגם לא ליברמן. הם לא רלוונטיים. לא שס ולא ליברמן, מעניין. ומתברר שבכנסת מחפשים את הדמות החברתית שעושה, ובראשות הממשלה אנחנו רואים בסופו של דבר שהמבוגר האחראי הוא הזוכה. תהיה מסיכום שלך. מבחינתי דווקא העובדה ששלי יחימוביץ' לא נמצאת שם בין המחליטים, אומרת מאוד מאוד על שם. מה שאנחנו צפויים לראות בתקופה הקרובה. אנחנו עושים את התוכנית הזאת כבר שנתיים, נכון? אני חושב שלי יחימוביץ' תמיד הייתה שם בשנתיים האחרונות. היא נעלמה, שס נעלמו, אביגדור ליברמן נעלם, מעניין מאוד מה שקורה בסדרה הפוליטית. ומה שאני רוצה להגיד לכם זה שמאוד נהניתי איתכם כמובן, יואב פלקובסקי, תמי שייקמן, אריאל סנדר, תודה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן עם עוד דירוג אחד כזה, גם בחודש הבא, סוף חודש נובמבר כמובן, בינתיים המשחק המרכזי בשבוע הבא, כרגיל, להתראות לכם, ביי ביי, נתראה.